והמציאות האמיתית היא להאיר ולחזק ולעורר את הנשמה האלוקית שבתוכנו. לכן אומר רבי נתן, העיקר זה בעצם מצבי הנפש של האדם. לא מה שקורה בחוץ, אלא מה שהאדם מרגיש. רבנו אומר בשיחות הרן, שני אנשים יושבים אחד ליד השני, אוכלים את אותו מאכל, שותים את אותו שתייה, אחד נמצא בגיהנום, אחד נמצא בגן עדן. איפה הגיהנום, איפה גן עדן? הנה, אצל רובן זה גיהנום, אצל שמעון זה גן עדן. איך זה יכול להיות? הנה, זה, הם שניים גדלו באותו הכפר, תמיד כל החיים שלהם מגבילים, עכשיו הם אוכלים את אותו אוכל, הכל אותו דבר. זה בגיהנום, זה בגן עדן. למה? אומר רבנו, זה שיחה ושיחות הרן. אומר רבנו, הגיהנום זה בתוך הלב של האדם היהודי. הגן, גן עדן, זה גם בתוך הלב של האדם היהודי. כשלפעמים אדם, יש לו הכל. בחיצוניות יש לו הכל. לא חסר לו כלום. אבל יש איזו סיבה שעכשיו מציירת אותו. אז יש לו את המכונית הכי יפה, את הבית הכי יפה, את האישה הכי מוצלחת בעולם, את הילדים הכי חמודים בעולם, והוא נמצא בגיהנום. למה? כי הקדוש ברוך הוא סובב איזו סיבה. בתוך הנפש שלו עובר כאלה איסורים, שמה שווה לו הכל, הכל, ברגע שהוא מתייסר באיסורים האלה. מצד שני, אתה יכול לראות בן אדם שכמעט אין לו כלום, אבל מה, יש לו שמחה, יש לו שמחת חיים, יש לו איזה יישוב הדעת, שלוות הנפש, הוא נמצא בגן עדן. אז זה שיש לו את הכל, מסתכל על זה ואומר, מסכן זה, אין לו כלום. והוא מחייך, ברוך השם שאין לי כלום, תראה כמה שאני מאושר. אתה, יש לך את הכל ותראה באיזה גיהנום אתה. עדיף אולי שלא יהיה לי את הכל. זה עומק הדבר, כל זה בא ללמד אותנו את ההסתכלות ואת ההבנה הפנימית של כל מציאות העולם, של כל מציאות האדם, האדם היהודי. בשעה שאנחנו זוכים להתחבר עם הנשמה האלוקית, זה הגאולה האמיתית. זה העושר, זה השמחה, זה מנוחה, זה שלוות הנפש. ומצד שני, הנפש הבהמית, ההתחברות עם הנפש הבהמית, אז אומר הזוהר הקדוש, אחר כך מפרשי הזוהר, כשאדם מתחבר עם החיים של הנפש הבהמית, כל זה נקרא שבירה וערס. הנפש הבהמית זה שבירה וערס. וזה לא שאנחנו מבינים למה זה שבירה וערס, אלא זה חוק בבריאה. ברגע שאדם ילך, וכמובן, הקדוש ברוך הוא תמיד נותן את הדרך לחזור, אבל ככל שאדם מתחבר עם הנפש הבהמית, החיים שלו, זה פשוט הוא הולך בדרך בטוחה לגיהנום. כבר בעולם הזה, אנחנו לא מדברים על הגיהנום של העולם הבא. זה עוד עניין, הגיהנום של העולם הזה. כשאדם מתחבר לתאוות, אז אין לו בית. מה הכוונה אין לו בית? יכול להיות שיש לו את הבית, שכל חדר בבית שלו שווה 5 מיליון דולר. אבל אין לו בית. למה אין לו בית? בית זה שלוות הנפש, בית זה מנוחה. הוא בא לשם, הוא מרגיש חסר מנוחה, הוא מסתובב מהחדר של ה5 מיליון דולר לחדר של ה7 מיליון דולר. יש שם זהב על הקירות. אבל מה זה עוזר לו ברגע שאין לו את השלווה, את העושר, את המנוחה הפנימית? אז מה, איך זוכים לזה? אז אומר הזוהר הקדוש, שמקום המנוחה, מקום העושר והשמחה, זה כשהנשמה האלוקית שבתוכנו מהירה. המקום של כל איסורי הנפש זה כשאנחנו מתחברים עם הנפש הבהמית. לכן זה המלחמה האמיתית, המציאות האמיתית, עם מי אנחנו מתחברים, באיזה מקום אנחנו מתחברים. הגאולה זה, שהגלות זה שהנפש הבהמית שולטת, והגאולה זה שהנשמה האלוקית מתחילה להתעורר. ואז האדם מתחיל לגלות בתוכו, עולמות חדשים לגמרי, הרגשות חדשות לגמרי, מחשבות חדשות לגמרי, האדם מתחיל לגלות בעצמו.